מוריי ורבותיי. שבי. אנחנו עכשיו ערב ההילולה של מרן הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה. ענק שבענקים, ענק שבענקים, פשט, רמז, דרש, סוד, פשוט משכמו ומעלה, קדוש, כוח ברכה, אין סוף סיפורים, מופתים. היה רב הראשי לישראל, קודש קודשים. ומעניין מאוד היחס שלו לנושא עלייה להר הבית. אז כבר שמענו כאן עדות מופלאה, שכבר באמת מעוררת פליה גדולה, שהרב אליהו בעצמו פרסם איסור לעלות להר הבית. אז בא בן אדם, רבי מאיר אקנין, לשאול אותו, רבנו, אני עליתי, לא ידעתי שהרב ככה אוסר. מה, אני צריך דרך כפרה? אומר לו, אתה תמשיך לעלות. אחרי שהוא ברר אותו שהוא עולה בטהרה, כהלכה מקומות המותרים. אז מה קורה פה? פלא עצום. אני רוצה להקריא לכם כמה מכתבים פלאיים בעניין הזה. אחד, עוד לפני שהיה רב ראשי לישראל, מכתב שחתומים עליו עוד כמה רבנים, וכך הוא כותב, רבנים נכבדים, זה קריאה לרבנות, קריאה לרבני ישראל, ככה זה כתוב. רבנים נכבדים, הר הבית ששוחרר בישועת השם במלחמת ששת הימים, עומד עדיין בשיממונו כאילו שדבר לא קרה. מה זאת אומרת? שאלה על הרב אליהו. מה זה עומד בשיממונו? מה רצית שיקרה? מה אומר לנו פה הרב אליהו? אסור שהר הבית יהיה שומם. אסור. ידועים דברי הרמב״ם בפירושו לתורה, רבותיי, זה פרשת שבוע. שהקצף שהיה על ישראל בימי דוד המלך, משום שם לא התעורר לבניין בית המקדש. מי יודע אם הצרות המתרגשות ובאות על עם ישראל בדורנו לא נובעות מזה שאנו אדישים לנושא הר הבית. שמעתם מה אומר הרב אליהו? הצרות שבאות על עם ישראל? כי הר הבית עומד בשמונו, כאילו שדבר לא קרה. ייתכן? לכן מן הראוי שרבני ישראל יתאגדו אגודה אחת לעורר הציבור לפעילות בנושא הר הבית. והכנת הלבבות לבניין בית המקדש. כולנו מתפללים בנושא מעינינו שיבנה עוד בזמננו אנו, ובזכות התעוררות זאת עושה את הדשמיה וכו'. אז יש לנו פה מכתב מדהים, שהרב אליהו קורא לרבני ישראל. רבותיי, מה קורה לנו? אנחנו צריכים לעורר את עם ישראל, הרב בית בידינו. חייבים להתעורר על העניין הגדול והעיקר והחשוב הזה. אז זה מכתב ראשון, ויש לו עוד כמה מכתבים מופלאים. יש לו עוד קריאה שזה רק הוא חתום עליה, ש... נמשיך במערב. טוב, נמשיך במערב. גלן, גלן. רגע, הרב שמואל שלח את הרב להיות פה בערבה? טוב, ברשות הציבור הקדוש, נמשיך. לא, אז תעשה את זה, אתה עושה את זה? מכתב נוסף כתב הרב מרדכי אליהו זצ"ל בעצמו, והוא קורא לרבנות הראשית לישראל. מכתב קודם זה לרבני ישראל, עכשיו זה לרבנות הראשית לישראל. וכך הוא כותב, בית קודשנו ותפארתנו אשר ילוך אבותינו היה לשריפת אש, וכל מחמדנו היה לחורבה, ומקום המקדש המקודש אשר קדושתו לא פקעה ממנו נהיה למקום פריצי, משוקץ ומתועב, נהפך למרמס ברגל תועבה על ידי חילול המקום בכניסת זרים לתוכו, וכניסת יהודים שלא כדין. ועל כן, כדי לגדור גדר, צריך שתצא קריאה ממעלת כתר ולעומד בראשה, שהמקום הוא קודש לישראל, והכניסה אליו אסורה ללא שום הבדל וגזע, אלא בהסכמת ובהרשאת ובהגבלת הרבנות הראשית לישראל. קודם כל, אל תוציא מכתב אסור ליהודים. זה חילול הקודש. קודם כל, תגיד, זה מקום קדוש לישראל, ולכן לאף אחד אין אישור כניסה בשום אופן, אלא בהגבלת הרבנות הראשית לישראל. וכן, שימו לב, להגביל את עם ולקדשו, שידע ערך המקום, וכיצד ועד היכן מותר. הכי מפורש שיכול להיות, קריאה של הרבנות של הרב מרדכי אליהו לרבנות הראשית לישראל, להתיר את הכניסה להר הבית, ולהורות את האופן המותר והמקומות המותרים. זה חשוב מאוד המכתב הזה. רצוי לחשוב על בניין בית כנסת במקום המותר לכל הדעות, כדי שיתאספו בו ראשי עם ועדה בתפילה ותחינה, כמו שהיה בזמן הרמב״ם, וברוכו עושים והמעשים, ויצאו שנזכה שנראה בית מקדש המכונו וכו'. זה דברי מרדכי אליהו זצ"ל, שהוא קורא במפורש לרבנות הראשית
להורות את המקומות המותרים בכניסה בהר הבית. מכתב נפלא ביותר. יש לו עוד מכתב, עוד שני המכתבים. אחד זה לרב קורן, ואחד זה לרב דוד אלבוים. כן? אז נקצר. הרב קורן... כן, כן, כן. אז הרב קורן כתב בעצם מקומות שוודאי מותר להיכנס אליהם. בעצם הוא אומר, ברור שמקום המקדש זה על הרחבה המוגבת, לפי כל השיטות וכל האפשרויות, ולכן הוא לוקח עוד מקומות לחומרה, וכל השאר אומר בעצם מקומות שמותר להיכנס אליהם, וזה בעצם המאמר שהוא קצת מופיע בתחומין. על זה השיב הרב אליהו זצ"ל, ככה, עיינתי בדברי קטרה שהסביר בצורה מפורטת את רוחבה כדרכו בקודש, העיר עיניך בסוגיה סבוכה זו, תחם תחומים לגדר גדרות במקום מקדש ותרגיל מה מלאכה למעשה, ויפה כתב ויפה ערך וטוב הניר. אולם אני על משמרתי אמוד, היינו, אנו רואים בעין כיצד שואלים הלכו בו, כיצד מקום שנאמר בו והזר הקרב יומת, הולכים בו זרים ומחללים אותו. כבר חז"ל גזרו על כל עקום כזווים ואסורה להם הכניסה למקום הקודש והמקדש, עוד מקומות שמותר לישראל טוב להיכנס אפילו בזמן הזה. ועל כן חובה הקדושה מוטלת על כל מי שבידו למנוע מצב עגום זה, ואפילו ידי פרסום העניין שהם עוברים על איסור, ואין לך חושבים מה שאומרו. זה העוצמה של הרב אליהו, כן? אודות כניסת ישראל למגבלות מסוימות כמו שקטר מציע, זה טוב ויפה. אם תהיה לנו שליטה מוחלטת על המקום ועל הבאים ויכולה בני ברית. כן, אז עוד פעם אליהו אומר, אם בפועל יש לנו אפשרות לתחם תחומים במקום, זה נכון. לפי המצב הנוכחי, חוזר אני כל הכתוב עליון דעתי על הצעתי ולבנות בית כנסת ומקום לתורת תפילה בשטח שמותר להיכנס אליו, והכניסה והיציאה תהיה מבוקרת וכו'. כך הוא גם מחזק את הרב דוד אלבוים, שעמד בראש אגודת חלוץ הר הבית, כן? וגם מחזק אותו ואומר לו להקים בית כנסת בהר הבית. יש טוענים שכל המכתבים האלו, זה היה לפני שהוא רב ראשי, אחר כך הוא שינה את דעתו. אבל יש קריאה מפורשת של רב אברום והרב מרדכי אליהו זצ"ל, שהיו רבנים ראשיים, שהם קוראים לרבני ישראל לבחון את הגבולות המותרים בהר הבית. על זה הרב יצחק שלט פרסם מאמר שגם הוא מופיע בתחומין, ועל זה הרב מרדכי אליהו השיב לו מכתב, שיש לנו את המכתב הזה, ובו הוא כותב לו, כן, הוא הציע לבנות בשער, במבנה שער רחמים, כן, שם לבנות את בית הכנסת, והוא מחזק אותו ואומר לו שזה רעיון טוב ונכון ויפה, ומחזק אותו בעניין הזה. אז אנחנו רואים ש... בשונה ממה שלצערי יש כאלה מנסים להציג, כאילו הרב אליהו אמר איסור חמור ושום פנים ואופן, שום דבר, אנחנו רואים שזה לא נכון. הרב אליהו רצה שזה הם יעשו בצורה מסודרת, שבאמת לא יגרום מכשול, אבל בוודאי שהוא דרש והוא חלילה לא חשב שצריך להפקיר את המקום הזה בשום פנים ואופן, אלא שיעלו בקדושה, בטהרה, למקומות המותרים, ויהי רצון שבאמת ילכו הרבנים, כמו שעיקר קריאותיו זה לרבנים, ילכו בדרכו וישימו פה מקום מסודר, שכל בית ישראל יעלו בקדושה וטהרה, מתוך כנזכה לבניין בית המקדש בפועל ממש, וכן ירצה לנו